רגע שנייה, סתם פרסומת. נו, מה זה אחר זה? טוב, סדרה חדשה, סדרה קוראים המלונים. וכן, זה טוקבוקה אחר לחלוטין. אבל הוא מה זה מגניב, אם אתם רוצים שנראה לכם איך מסיק את טוקבוקה הזה, באהבה. וגם מגיעים בו עולמות, אז ברור שאני רוצה, אז כן. טוב. אוקיי, חמודה, זאת המנהלת שלי. טוב, אני אראה לך את השותף שלך לקומה. כן, זה קומה, זה לא שותף לחדר, זה שותף לקומה. רגע. מי זה? טוב אחי, אני כבר איתך. יום הזה יום. סבבה. היי מנהלת. היי מתוק, זו שותפה שלך לחדר. לקומה. אוקיי. טוב, לי קוראים עומר. לי קוראים אמה. טוב, תראה לה את כל חדר ואת כל הקומה. אוקיי. היי. טוב, אני אראה לך את החדר. כאילו, אני אראה לך את כל הקומה. סבבה. זה החדר שלי. וואו, חדר יפה. תודה. טוב, אני אראה לך את השירותים עכשיו. מה קרה לו? נו. זה השירותים. וואו, זה שירותים. כן. אני אראה לך את החדר שלך. הוא די גדול. וואו, איזה חדר מהמם. שנייה, יש פרסומת, אבל היא שנייה או 7 שניות, לפעמים זה גם ישר, פנים, אבל זה סתם פרסומת קטנה. אוי, מה זה כאן? זה מתקון, וזה אכפת לי. יואו, איזה חדר מהמם. אמא כן, יש פה לבוב, כאילו, מה? אז בלבוב אין מושג, פשוט שמתי כי זה יפה לחדר. וואי, אימא'לה. כן, אני אעשה. טוב, אני אלך לחדר. טוב, הרי חזרתי אליך. די, מה לך זה? טוב, עד הרגע שהיא את החדר, כאילו זה לא את החדר. וואי, משעמם לי רצח, ואני קצת אראה במיטה. וזה לא כיף, מה נעשה? טוב, אני אולי קצת שנייה, זה פשוט מתמודד דקה. זה לא יקרה כל הזמן, זה לא כל שנייה או דקה, פשוט זה אחרי זה 10 דקות, כי ישבתי בתמיכה לטובה, עכשיו אני עושה כי יותר נוח לי, כי הוא חורף וזה מעצבן. אוקיי. טוב, אני אדבר קצת עם... נו. אני גם נכנס את הטלפון. אולי אני אדבר קצת עם עומר, או שאני אראה טלוויזיה. או שאני אתקלח בכלל. מה אני אעשה? טוב, אני אדבר עם עומר פשוט. שנייה. מי זה? אני אלך לבדוק. היי אמא.
היי, תקשיב, גם לך משעמם? כן. אולי אתה רוצה לעשות משהו? מה נעשה? אין מושג. רוצה להזמין את חברים שלי כאן? אוקיי, גם אני אכיר אותם. כן, רוצה להיות בחדר שלי בינתיים? סבבה. מאיפה זה הגיע אליו? טוב. צריך לה להתאמן על שהם יבואו. אוקיי. הם התאמנו. והם הגיעו. מי זה? אני אלך לבדוק. אולי זה... אוקיי, אני מחכה לך כאן. היי, מה נשמע? היי. לא מחיר. כאן. שנייה. רגע, בואו כנסו. טוב, מה... אותי אותי שותפה לקומה. יו, כן, ברור. עכשיו פריחה. טוב, אז עושים את זה שנייה. אופס. טוב, זאת שותפה שלי. היי. לקומה. וואו, יפה אחי. כן, זה באמת יפה. תודה. טוב, אמרנו, קצת משעמם, אז בוא נעשה משהו. אוקיי. טוב, אבל אני יכולה כדי 20 דקות, אני חייבת ללכת. כן, גם אני חייב 20 דקות. סבבה, זה לא ביג דיל. כן. בואי נראה את החדר שלך. טוב, בוא נלך. טוב, זה החדר שלי. בואי, בואו כנסו. אני כבר ראיתי את החדר. אז אני אשב לי כאן. חרש לדבר. כן. טוב. זה יחידת האיפור שלי. זה המיטה. זה... וזה מרפסת. כדי מאוד שתנקו. וואו, חדר ממש זה גדול. כן, רגע שזה... לא. אוקיי. טוב, כבר עברו 20 דקות. טוב, אני חייבת ללכת, כן, גם אני. ואז יחד גם לילה. טוב, ביי. כן, הלכו. שואו. יאללה. נו, בקליק. אוקיי, טוב, אני אכנס להתקלח. טוב. אני אהיה בחדר. אני קצת שכב לי, אני אקח את הטלפון הכי יפה בעולם הקשב. לא משנה. טוב, אני אכנס להתקלח. אני אכנס להתקלח. טוב, אני אתקלח. אני אשים
את זה, יש שם פה לשיער. מרכך. לשטוף. עכשיו נשים את המסכה לשיער. אני יודעת לעשות את הרעש הזה. וזה. עכשיו נשטוף. ונשים תחת בחצה. ולשטוף. ולצאת. עכשיו אני אשים דברים בפנים. קרם. וזה. וזהו. נו. עכשיו אני הולך לשים פיג'מה. טוב, אז אני אתלבש. עכשיו אני אסתרק עם מישהו ככה וחפרתי. אני רוצה לעשות צמא, אז אני אעשה צמא. אני אשב נשווה. אחת פלוצילית. שנייה. איפה שמתי? זה ככה. פלוץ. טוב, בסדר ככה. טוב, בסוף אז תעצמה. אוקיי. טוב, אני אלך לישון, רק נגד לי. הוא היה רעב. טוב, לא משנה, אני חושבת. רק קצת יראה אותי. אבל אולי אני אעשה חלק שנראו. זה שבת, גם עשיתי את הלסי. אז זה 4 ומשהו. אנחנו מציעים לשלוש. צריכים כמו שאני באוטו. מתי שאני פשוט אצל סבתא. אני מקווה שזה יהיה באוטו. יואו, אי אפשר לשבת כאן. הסתכלו שיטה. כל הרגע לשבת ככה. אני יודע שזה ככה. ואני ככה. ככה. נו, מה? אוף. אצלו בינתיים. אני לאמא. לאמא. ולטוב. אוקיי? מי זה? אני הולך לבדוק. זה כאן. אומר. אמא. אוקיי, דקה. נוי, אמא, התבלבלתי. אמא, הכל בסדר? נשמע טוב. אמא, אוקיי. בואי נגע לשירותים. יש רגע כי... רגע, להתקשר לרופא. לא, רק תקשר לרופא. כן, אז מה אני אמור לעשות? פרסומת. פרסומת, כמו שיש ביוטיוב פרסומת. חייב להיות פרסומת. נוי, אמא, די, תפסיקי להגיד, נוי, תגידי, אמא, את השם האמיתי. אמא. זאת לא מרגישה טוב. טוב, אמא. הכל בסדר, בוא נראה לי זוכר.
בסדר, אני רק אתקשר לאבא שלי. בואו נראה לי משהו. כי אבא שלי הוא כמו רופא כזה. טוב. בואו נתקשר לאבא שלו. אבא, מה קורה גבר? כשדבר הקורא לי לא מרגישה טוב. סבבה? אז תיתן לך חום ואהבה, סבבה? זה לא אבא שלו. זה אחר שלו. מה? למה שאני אתן לך חום? תישן איתה, כי ככה היא תרגיש יותר טוב. זה יעבוד לך, אחי. טוב. ביי, אחי, ביי. טוב, חבל זה מעשה פשוט. טוב, ישון איתי. וגם, יש לך לפעמים חלומות. כן, יש לי תמיד. חשבתי שאני הייתי בדרך חלומות האלה. ובמחשבות שלו. היא הולכת לישון איתי. טוב, בואי. שני בחדר שלי. יום הדחת הזה. מה זה דבר כזה? זה בובה? טוב, לילה טוב. לילה טוב. כעבור יומיים הם כבר הכירו את עצמם ואת אחד את השני וזה. רגע. בוקר. טוב, אני חייב להגיד לה, אני כבר מכיר אותה, לא אני חייב להגיד לה שאני רוצה להתחתן אותה. פרסומת. אוקיי. מה אתה? כלום. טוב, אני הולכת להתלבש. טוב, ושם בית ספר. מה? כן. אוקיי, אני מתלבש. מהר. אוקיי. שלא יהיו ניסים. דווקא נגמר עוד פרק, הוא היה דווקא ארוך. הוא היה ארוך. אז עוד הפרקים אולי היום. נראה מה יהיה. אני יכולה להתקלח, אז ביי.